אנחנו חוזרים לעוד לימוד קסמים. עכשיו אני רוצה שתאמרו לי סטופ. רוצתם? בסדר. עכשיו תראו. כתוב האחרון פה הוא הסטלטן. נכון? אנחנו מבינים? עכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות את זה. איך עושים את הקסם הזה? הוא היה קסם מאוד מגניב. אתם לא צריכים לזכור מה הקלף שלמטה, בסדר? ועכשיו אני אקח משהו כאן, שנזכור את זה, נגיד אני אקח את האס לב. את זה אתם עושים לפני הקסם, אתם צריכים לזכור את זה, בסדר? ואז תראו מה אתם עושים. תראו איך אתם מחזיקים, אתם שמים את האצבע פה, ואת האצבעות האחרות פה, ואז אתם מושכים עם האצבעות למעלה את הקלפים, וכשהם אומרים סטופ, אתם בעצם מחזיקים את האס לב, ובעצם מושכים את כל החבילה חוץ מהקלף האס לב. הבנתם? ואז אתם לא אומרים להם את זה, אתם אומרים להם זה האס לב. לפי שאמרתם. ולקסם הבא. שלום, היום אני אעשה לכם את קסם האסי. תסתכלו, יש לי כאן חבילה רגילה. אני הולכת לחצות אותה לשתיים. וגם את זה לשתיים. אחרי זה אני הולכת לקחת את זאת החבילה, להעביר 3 אחורה. 1, 2, 3. ו3 מעל. 1, 2, 3. מחזירים את זה. לוקחים את זה ועושים אותו דבר. 1, 2, 3. ושמים 3 כאן. 1, 2, 3. מחזירים את זה. ולוקחים את זה. עושים אותו דבר. 1, 2, 3. ו3 אלה. 1, 2, 3. עכשיו אותו דבר בזה. עושים 1, 2, 3. 1, 2, 3. עכשיו תעשו כאן פו. אס. מה זה? זה אס. תרימי את זה. אס. עכשיו תסתכלו. אני מרימה את זה. זה אס. אני מרימה את זה. זה אס. אני מרימה את זה. זה אס. אתם יודעים איך עשינו את זה? בואו נלמד. עכשיו ללמוד. אתם צריכים לפני הקסם לקחת את 4 האסים מהחבילה. וגם להשאיר את החבילה לידכם. אני שמה את האסים בשבילכם ככה, בגלל שזה יותר יעזור לכם. אז אני מחצה את החבילה ל2. ואל תעשו את זה בקסם שזה הפוך, כי אז ידעו שהאסים כאן, ואז הם יגלו את כל הקסם. ואחרי זה שוב פעם עושים את זה. אל תתחילו בצד הזה של האסים, כי אז זה לא יעבוד, יהיה כל הקלפים לא טובים. אז תתחילו בצד שלא עם האסים, ותיקחו 3, תעבירו באחורה ותשימו 3 מעל. ויש כבר 1 מעל האסים. עושים אותו דבר כאן. לוקחים 3, מעבירים אחורה ושמים 3 כאן. 1, 2, 3, ויש גם כבר 2 מעל האסים. ואני לוקחת את זה. אני מעבירה 3 באחורה. 1, 2, 3 ו1, 2, 3. ועכשיו אנחנו לוקחים את האסים ועושים 1, 2, 3. ואז שמים את האסים כאן. ואחרי זה אומרים למתנדב שיגיד בזה פו. ואז מאמרים להם שזה אס. ואחרי זה אומרים, ואז אני הופכת את זה, את זה ואת זה, ואז אומרים שכולם אסים. ככה עושים את הקסם. עכשיו נעשה קסם לאיה. תראו, אני הולך לעשות החבילה. אני רוצה שהיא תאמר לי, תכניס את האצבע לבפנים. איה, תכניסי. פה? כן. את בטוחה? כן. תוציא את הקלף הזה.
נעשה? אני אלך, תראי את זה למצלמה. תסתירי את זה בחולצה שלך. רגע, הסתרתי. עכשיו. תשימי את זה בחבילה הזאת. חציתי את זה לשתיים. איפה לשים את זה? פה, שימי את זה פה. היא שמה את זה פה, הנה הקלף שלה פה. ואז אני אשים את זה פה. אני רוצה להרגיש לך את היד. תאמרי בלב את זה הרבה פעמים את מה שהיה לך. בסדר? רגע. אני שומע 10. 10 לב. 10 לב? כן. ועכשיו, איך עושים את זה? איך בעצם עשינו את זה? אתם רואים? כל פעם שהוא יבחר, זה יצא 10 לב. כי תראו איך סידרנו את זה. קלף מוזר, 10 לב. קלף, 10 לב. קלף, 10 לב. כל מיני עד 10 לב. ואז, תראו מה עושים. זה גם חלק מהקסם שאתה מראה להם כדי חבילה רגילה. ואז אם הוא גם עצר פה נגיד, אז מראים לו שזה 10 לב. אבל אם הוא כזה אומר סטופ, פה, אז זה יוצא 10 לב, וסתם. הקסם הוא באמת שאומרים סטופ, ואז הם מראים לו שזאת חבילה רגילה, ואז אתם עושים את החבילה, חוצים אותה, ומראים להם שזה 10 לב, ואז מה אתם עכשיו עושים? אתם בעצם, אם אתם מראים להם את זה, אתם מראים להם שכל אלה הם 10 לב. זה מה שהם מראים, ואז הם יחשדו שמאחור או משהו. וככה עושים את הקסם. ביי, ניפגש בסרטון הבא. תעשו לייק, סובסקרייב, יירשמו לאתר, וניפגש בסרטון הבא. ביי.